לפי מה שהבנתי, האידיוטים שבאים לפה לעשות רעשים, הם רוצים שאני אעשה תוכנית שהיא יותר קצרה ממה שהיא באמת אמורה להיות. ואני מזכיר לכם שהתוכניות הקצרות האלה הן לא טובות מבחינת בריאות נפשית. בגלל זה הם דופקים על הרצפה, כי הם רוצים לשדר ולתקשר שיגעון נפשי. אז אמרתי לכם כבר שאת 50 שלהם אני לא מתכוון לעשות, כי מי שיעשה 50 יהפוך לחולה נפש משוגע, אולי אפילו יותר גרוע מהם. אז עכשיו נראה לי שהם רוצים שאני אעשה 100. ובכן 100, לפי מה שאני מבין, זה גם לא כל כך טוב מבחינה נפשית, ובנוסף לזה, לפי מה שהבנתי עם 100, זה יכול לגרום לנשירת שיער חלקית. בשני הצדדים של הראש, כמו שקורה להרבה גברים כשהם מזדקנים. ואני לא מתכוון שיהיה לי נשירת שיער. חוץ מזה הבנתי גם שמי שיעשה 100, אז הוא יכול לקלקל לעצמו את החיים בדרך אחרת. אני לא מתכוון לעשות 100. אני עושה רק את מה שנכון.